היי רונילה, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? אני מפריעה לך במשהו? שום דבר, אני בדיוק קוצר פה את השעורים שלי ומיד אחרי זה יש לי חוג פילאטיס. משהו דחוף? אז רגע, כן, שנייה לפני שאתה רק רץ לפילאטיס, רציתי להזמין אותך לשידור מקוון אינטראקטיבי לכבוד ל"ג בעומר. אני אהיה שם, אתה תהיה שם. אני גם אהיה שם? כן, כמובן. וגם אתם תהיו שם. רגע, רוני, אבל מתי זה קורה? ביום רביעי, 18 במאי, י"ז באייר, בשעה 11 בבוקר בדיוק. תבואו, מחכים לכם.